בקיצור, אם אני בא אליי בעיר ככה, אני הולך לחלק סחורה במסגרת התפקיד שלי של מחלק דברי תועבה, בא אליי מבקש ממני סיגריה, יאללה, אם אני אתן לו סיגריה, נתתי לו סיגריה, לוקח אותה שם בכיס, הסתכלתי עליו, אני רואה אותו הולך ממני, הולך לחבר שלי, אומר לו, אנחנו מפה, יש לך סיגריה? הוא מוציא בלי זה, נותן לו אחד. לוקח, שם אותה בכיס. הולך לחבר שלנו, משה. משה, יש לך סיגריה? כן. נותן לו סיגריה, שם בכיס, באתי לה בעצבים כולי, ואני גם ככה דלוק על התימנים. אמר, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה מבקש סיגרות, לוקח אותם, שם אותם בכיס? אבל תשמע כפר עליך, מה אני אגיד לך? לעשן, נגמלתי מלעשן, אבל לא נגמלתי מלבקש. לא, אני לחנתי אינק. בקיצור, חבר שלו, הבן דוד של התימני הזה, כל פעם מתדלק, 4 שקל. תדלק 4 שקל. יום אחד דלקתי עליו, אתה תגיד לי, למה אתה מתדלק לאוטו הזה רק 4 שקל? אני, מה אני אגיד לך, שלא יתרגל לשתות. נשמע לכם, אני אגיד לכם את האמת, היום כולם עזבו את הבדיחות על כולם, וכל היום שולחים לי בדיחות רק על תימנים. מה שהיה על פרסי יפכו על תימנים, מה שהיה על עיראקי יפכו על קורדי, מה שהיה על אחיה של איראן, הפכו את זה... לא הפכו, השאירו את העלם. טוב, לאחיין שלי, תחזור אליי. מונטי פישישו, כפר עליך, לבוגעגע עליך. למה אתה עוזב אותי ככה? שרת אותי לבד, ככה בחום הזה, תראה, סלחתו. בדעתק, תחזור, אני מתחנן לפניך. נשבע לך, אני קונה לך סמלה חדשה וכרטיס מפלסטיק עליי לאמריקה. מילה שלי, תבוא כבר. מה אתה עושה לי פרצופים, לא עונה לי, מה קרה? קיבלת הוראה? כי מתי נהיית כמו צ'ולך, מפחד להגיב? יאללה, תחזור אליי, אני מחכה לך. I love you, bye.